אך אם היא תתחרט, היא תמיד תוכל לחזור לגשר הישן, והוא יחכה לה שם. מילים של צרויה לה והלחן של רמי קליינשטיין. אני מזמין לבמה את אלחי שלמה. אלחי שלמה! שנים שלא שמעתי שום דבר ממנה, לפעמים מחכים דרישת שלום. היא עסוקה מאוד והיא איננה בחיים החדשים שלה, אין לי מקום. אותו מכתב עכשיו היא אימא מסופקת, היא מגרשת אלפים מתנועים, היא מוצאת מזדונות של שקט, והיא שהיא מנזה או בית משוגעים. בנית לך בית וחצבת אותו בנצח, אני מכיר אותך מדם לא מאתמול. הכל נכון מאוד, אבל בעצם יש לך חוזה עם מנהל קרקס גדול. בשבילו את מתאמנת מרוכזת, מוכרת שור מן הדברים הכי כמוסים, כי את לצד בולעת אש נועזת, אישה מגומי שנולדה לקרקסים, והם לוקחים את כל הטריקים שהמצאת, ואין שום רשת שתציל משמת. גם את יודעת מה מחיר הפירואט שאת עושה שם, את עושה שם, שמה למעלה בטרפז. לכי חפשי את אלוהים כל סוף שבוע, תתרפקי על קיר מאבן ששומר תקיר. סך הכל את ילד שנשאר פגוע, נרגעת רק שהאורות סביבך דומקים. בנית לך בית וחצבת אותו בנצח, אני מכיר אותך מדם לא מאתמול. הכל נכון מאוד, אבל בעצם יש לך חוזה עם מנהל קרקס גדול. אני נשאר כאן, לא החלפתי כתובת, והחיים שלי הם ראי סדור ומאושר. כשתחפשי מקלט ממה שאת אוהבת, אני אהיה כאן על הגשר הישן.